נדורים, דף האם ואו בשורות בעזרת השם, שש שורות אחרונות של הדף הקודם, סוף השורה תו למדנו במשנה שרב לזר אומר שאפשר להפר נדרים עוד קודם שנדרה האישה את הנדר. והוא לומד זאת מקל וחוימו. ומה הנדר שכבר חל, יכול הבא להפר כל שכן שיכול להפר עוד לפני שהנדר חל, שאז הנדר עדיין לא חל, לא כל כך אמור הגימור הסתפקה בדעת רב לזר. מה הפשט? הפשט הוא שהפורה שלפני הנדר גורמת שלא יחול הנדר כלל, או שהפורה ממתינה שברגע שהנדר חל, הנדר מופר. נפקא מיניה, אם היא אמרה הרי נזירו, והאדם אמר אחר אמר ואני, אז לפי הצד הראשון שהפורה גורמת שהנדר לא יחול, אז ההדפוסה גם איננה חלה, לפי הצד השני שהנדר חל והוא מופר, אז ההדפוסה כן תחול, והאדם שאמר ואני היא אינו זיר. מנסה הגימור לפשוט השאלה תושמה. ויש כאן כמה גרסאות, נלך, נלך עם הגרסה שלפנינו, וכפירושו הראשון שלה יש לו עוד פירוש. עומר לחכמים לרב לזון, נוכיח לך שכל וחמי שלך אינו נכון. אתה לומד כל וחמי, ממה שאפשר אחרי שחל, אז ודאי שאפשר לפני שחל, נראה לך שזה לא נכון. ומה מקווה? שמעלה אסתמיין מתומוסון, אדם שטמא, טובל במקווה ניתר אין מאציל על הטאוירים לטעמי. כמו שהר"ן מביא, דורשים מפסוק שאפילו בעודו טובל, אם הוא נוגע בשרץ, הוא נטמע. אז ודאי גם שהמקווה לא גורמת שאם אדם טהור הוא טובל, אז זה לא גורם לו שיהיה לו הגנה כזו, שאם הוא עכשיו נוגע בטומא, הוא לא יטמע. באמת, אומר הר"ן, שהחיים יכלו לעצור כאן. מה רואים כאן? שאפילו שיש למקווה כוח להסיר טומא, אין לה כוח למנוע טומא. אז גם הקווחים שלך לא נכון. אבל הם רצו לחזק את קושייתם. אז הם מראים שלשתי הצדדים, אפשר גם כך, אפשר גם כך. מה רואים מצד הנגדי? עודום <עוד> שאין מה לסתמי מתומוסם. אדם טהור שבלע טבעה טמאה, והוא הקיא אותה, היא נשארה בטומאתה. היינו הדין, לפי מה שראינו במקווה, היינו דין הוא שלא יעציל על הטהירים מלטעמם. שאם בלע טבעה טהורה ונכנס לא ילמס, שלא יציל את הטבעת מלקבל תומה, ובכל זאת אנחנו יודעים שהוא כן מציל כי תערעי בלוי לא נטמת. אז רואים שמשתי הכיוונים הכלבוכימה שלך לא נכון, כל, כל דין יש לו את גדריו, לפעמים יותר קל למנוע מראש, לפעמים יותר קל להסיר אחר כך. אז כך גם בנדר, אז הכלבוכימה שלך לא נכון, אלא נדור אם שככה לא יכול להפר, זה מה שכתוב, אתה לא יכול ללמוד בכלבוכימה שיכול גם להפר לפני שחלו על כל פונים. מה רואים שחכמים טוענים לו שהמיקווה לא מציל את הטהורים מלהיטמא. אז רואים שמה הם הבינו מרב לזר שהאפור גורמת שהנדר לא יחול. שמע מינו לא יחי לדעת רב לזר. אומרת הגימור ראים בסעיפה של הברייסה. המשיכו ואמרו לו עוד טענה. אומרו לו לרב לזר עוד הוכחה. אם מדבין עם כלי תום מליטהר ידבילו כלי לקשי תום מליטהר. אתה ודאי מודה שלא עושים כזה כלבוך עמו. אז גם הכלבוך עמו שלך לא נכון. מה רואים כאן שמע מינו חיילין. מה הם אומרים לו? ידבילו כלי לפני שהוא נטמע לקשי טומא ליטאיר, ולא אמרו לו ידבילו כלי שיציל עליו מלהיטמא. אלא באמת אמרי, בני האישים אמרו, רבונון של קמא ברייסה הם בעצמם הסתפקו בדברי רב לזו, כמו שאנחנו הסתפק, הסתפקנו, לא יקיים ולא מתאם את הרב לזו, לכן הם התקיפו אותו משתי הכיוונים. ואוכל קמא לי, מה היא סבירה לך? היא סבירה לך שהפורש שלפני נגד הגורמת, דחיילין המדורים ובתהילין. תאבי כלי תיופתך, שבדעת המודה שלא מועילה כלי לטבילה, לכלי טהור, שאם אחר כך הוא יטמא, אז הוא מיד יטהר. היא לא הסביר לו דחיינין, אתה לא אומר בכל וכי מה גורמת שלא יחול נדר? תאבי מקווה תיופתך, שאדם טובל במקווה כשהוא טהור, זה לא מונע ממנו שהוא לא יטמא אחר כך שהוא ייגע בטומא. למעשה הראש טמאה, שאת אותם שתי דרכים יכלו לומר לו במקווה, שאם אתה סובר שחיינן בתאנין, אז במי כבר רואים שהאדם טובל, זה לא עוזר לו שאם הוא יטמע הוא יטער. ואם אתה סובר שהאפור הגומץ שלו יחול, אז במקווה לא רואים כך שהטבילה תמנע ממנו להיטעמם. לכן הראש מסכים עם גרסה אחרת בברייסה, אי, אין שום בראש. על כל פונים, אין לנו פשיטות לספק בדאס רב לזר. פושטת הגימורת תושמה. למדנו בברייסה, אומר להם רב לזר. יש לי הוכחה לכלבוכימו שלי, כי אתם עצמכם לומדים כזה סוג כלבוכימו. היכן? ומה זרועים טמאים? זרע שנטמא, שזור שזורעון בקרקע תאירין. כתוב בפרשת תומש רוצים, על כל זרע זה אירוע אשר יזורע תאירו, אשר יזורע תאירו, אפילו שהוא נטמא, הוא נטהר בזריעתו. זרועים ואוהים דמלוי כל שכם. אז ודאי שאפשר ללמוד בכל וחומר, שזרע שהוא זרוע באדמה, ונוגע בו שרץ או שאר תומאות, הוא לא נטמא. עכשיו כך, אין איזה מקור בתורה חוץ מהכל וחומר הזה. זרע שנטמע שהוא נטהר בזריעתו, יש למקור בתורה, אשר היא יזורע. על מיניי שזרועים ועמדים לא מקבלים תומה, זה רק מה כלבוכימו. אז אתם ודאי מודים לכזה סוג כלבוכימו, אז תודו לי גם לכלבוכימו שלי. הקופונים לענייננו, שמע מינו לא יחיינים, כי ודאי בזרעים טמאים, הכלבוכימו הוא לא שאם הם יטמעו, הם יטערו. איך הם יטערו? אלא ו... ודאי שהוא מתכוון ללמוד בכלבוכיימו, שכשם שהוא נטמא אז פעולת הזריעה מטהרת, אז כך גם ודאי שאם זה זרוע אז זה לא מקבל טומא. אז רואים באמת נפשט הספק שרב לזר לומד בכלבוכיימו שהפורג גורמת שהנדר לא יחול. שואלת כעת קייט הגימורי, ורבונון לא יידר שכלבוכיימו. למה באמת רב לזר חולקים, למה חכום חולקים רב לזר משנתנו? הם לא מודים שעושים כזה סוג כלבוכיימו? מדבר שחל, כל שקרה דבר שלא חל. ועוד טעני בגימור הולכת להקשות מברייסליאן הומו עברייה. אז הרן מקשה, למה לא יקשו מזה? שרב לזרי הקשה להם קשורי קושייה טובה מתומאס זרועים. שוודאי שהם נותנים את הכלבוכיימו, שזרועים זרועים, אינם מקבלים תומם מאיפה המקור? מכלבוכיימו מזרועים טמאים שזורם בקרקע תואירים. אומר הרן שתי דרכים. או, מי אומר? אין לנו מקור ברור שהחיים סברים שזרועים ואוהים דים לא מקבלים תומים. לכן העדיפו להביא ברייסה שמפורש שם נהיינו מו עברייהו ואף אחד לא חולק על הברייסה הזו. עוד דרך אומר הר"ן, ייתכן שחכמים טוענים ששם יש לי מקור מהפסוק עצמו. כי מה כתוב על כל זרע זה אירוע אשר יזורע? על כל זרע זה אירוע מלמד אותי שזרוע לא מקבל דומה. ואשר יזורע מלמד אותי שזרעים טמאים שנזרעו הוא טהורים. אבל המקור לא בקל וחימה. לכן יקשו מברייסה מפורשת ואותן. כתוב בתוירה שאדם יכול למכור את ביתו לומו לא עברייהו. אומרת אברייסא, יו חולים למכור את המזביתו, לא רק כשיקטנו, אלא גם כשאינרו, נרו, כשהיא הגיעה לגיל 12, הביאה שתי סארס, הוא גם יוכל למכור אותה. אומרתו, כלבוכיימו. מכורו כבר מקטנוסו, יויצו מההודן, בעבור האסימונים נארס, כמו שמפורש. אינו מכורו, אינו ידין שלא הייתי מוכר אחרי שהביא אסימונים. זה אותו סוג כלבוכיימו. אז למה אצלם המשנה הם לא דורשים כלבוכיימו, אם מאיפנו דרם שחולו, אינו ידין שיופנו דרם של עונה הגמורי, א החויים מודים לכזה סוג כלבוכיימו, זה באמת כלבוכיימו נכון. אלא כמו שפרשו במשנה ושי נוחי, יש לי פסוק להפקיע את הכלבוכיימו. דור אמר קרוא אישו יקימנו ואישו יפרנו. אז מקישים זה לזה, איזה שבו לכלל הוקם, בו לכלל עופר. נדרים כאלו כאלה שבו לכלל הוקם, עדיין לא ננדרו, אישה להקים אותם, לא היא לכלל עופר. מקשה הר"ן, הרי מקודם למדנו שהם מוכיחים שהכלבוכיימו לא נכון, ממי וכאן אומרים שהם כן מודים לסוג הכלבוכיימו הזה. אומר הר"ן באמת עד כעת סברנו שהם חולקים על סוג כלבוכיימה כזה כמו שפירשנו ליל, זה לא אומר, זה לא אומר מה שיש דין כזה ויש דין כזה. אבל כעת באמת מפרשים שחכמים מודים לסוג כזה כלבוכיימה. אלא מה במקווה יש לי גם פסוקים כמו שהר"ן מביא. ומה שהם הוכיחו ממקווה, הם אמרו לרב לזר, כמו שממקווה אתה מודה לנו, שאפילו שמצד הכלבוכיימה צריך להיות שהמקווה תגרום שלא יטמא או ש... לפני הטומי, המקווה תגרום, שאם הוא יטמע, ייטהר. בכל זאת, יש לי פסוק שמפקיע חיימו. אז גם כאן, אל תאמר את הכלבו חיימו לאפור, כי יש פסוק שמוציא מכלל הכלבו חיימו. אומר את המשנה, כתוב בתו ירש האפור הסנדורים זה דווקא ביום שומוי, לאו דווקא ביום הנדר, ביום שהוא שומע את הנדר, האב או הבעל. אז כאן נראה לא ייכנס, האם הכוונה לאותו יום, או הכוונה ל-24 שעות יממה. אז המשנה אומרת, שיטה אחת בברייס נראה עוד שיטה. אומרת המשנה, אפורס נדורים, כל היום של שמיעת הנדר, יש בדובו להוקל ולהחמיר. זאת אומרת, בזה שאנחנו קובעים שזה באותו יום, ולא מעת לעת, לא 24 שעות, יש להוקל ולהחמיר. אומר הרב, ודאי שזה לאו דווקא, כי לא שייך להחמיר. אז זה אף פעם לא יותר מ-24 שעות. אלו מהי הכוונה, שאם זה היה כמו השיטה האחרת בברייסה בגימורי, מאס לאס, אז אין בזה הבדלים, תמיד זה 24 שעות. ברגע שאנחנו אומרים שזה כל היום, אז יש לו אוכל, ויש לך, לפעמים זה זמן ארוך, לפעמים זה זמן קצר, הזמן לא קבוע. נותן את המשנה דוגמה, כיצד? נודרו בלילי שבס, ממש בכניסת השבת, היא נדרה. אז יש לו כמעט 24 שעות, יופי בלילי שבס, וביואי משבס, עד שתכשח. זה לא אוכל. מצד שני, נודרו אם חשיכו, בשבת סמוך לשקיה. מייפר רק עד שלא יתכשך. זה לאחמר יש לו רק כמה דקות, אם נדרה בשבת אחרי צהריים סמוך להשקיע יש לו רק את הדקות האלה עד השקיעה. שימחוש חובה לא יהיה יפער, היינו יוכל לאופר. למעשה הרן עומד כאן השלוש נקודות. קודם כל, למה נקטו נודרו בלילי שבס? הוא הדין בליל יום ראשון, ליל יום שני. נקודה נוספת, אמישתו נותנת דוגמה של האחמיש. נודרו עם חשכו. אז מה מי שצריכה לסיים? איני מייפר אלא עד שלא תכשח, יש לו רק כמה דקות. והלשון היא הפוכה, מייפר עד שלא תכשח. עוד נקודה, הסיום מיותר שימחוש חבלוי ייפר איני יאכל עופו. מתארי צהרן, באמת יכלו לנקוט ימי חול. רק נקטו שבס כי דרך אגב רוצים לחדש לנו שאפילו, כמו שנראה בדף הבא, להתיר נדר אצל חוכם שלא יהיה לצורך השבס אסור בשבת, אבל להפר לדורים מותר אפילו שאין לו השבס. מלכם באמת, המשנה המשיכה, נוד רואים חשיכו. מי אפרת שלא יתך למה לא נקטו לא יופר אלא עד שתכשך? כי רוצים לסיים, למה באמת אני מתיר לו להפר בפועלה של יתך שך, ולא אומרים לו שימתין מוצאי שבת? שאם שימחוש חבולי יפר אינו יוכל להופר. לא זה מסיים את המשנה, אם לא יעשו שווי מוסי. לכן התירו לו להפר את הנדורים שאין מצוי חשבז בשבת עצמה, כי מוצאי שבת כולו יאכל להפר. לא אומרת הגמור, נראה דעה חולקת תניא, הפורס נדורין כל היום, כמו שלמד במשנה רב יואי סיבר לא רב יהודה ורב לאוזר ורב שמעון אמרו, מאייס לאייס 24 שעות. מאי תימן את הנקעה מאומקרו, ביום שומעי, משמע יום השמיעה בלבד. ורבונו מאי תימא יהוד הכסיב, שאם הוא יחריש לה מיום על יום, אז הוא הקים את הנדר מיום אל יום, משמע מעת לעת. השיעור של השעות שיש בין תחילת יום אחד לתחילת יום אחר, 24 שעות. זה המקור של חכומים של רבי יוסף רבי יהודה ורבי שואל את הגמור, מה כל אחד מפרש מהפסוק של השני? ולתנקנו או אוקסיב מיואים אל יואים? עונה הגמור, ראית, סתיר את הפסוק הזה. די היה כתוב רק ביואים שומו, הווה אמינא, ביואים שומו, יש לי כאן שתי נקודות, קודם כל באותו יום, אבל דווקא ביום, הווה אמינא שאפשר להפר ביומו מואין, בליל, בליל אלוהי, אם הוא שמע מהנדר בלילה, הוא צריך להמתין לבוקר ואז להפר. כסי מיואים אל ואם היא נדרה בתחילת הלילה, אפשר גם בלילה. ולמען דומה מיועים אל יועים או כסי ביועים שמוי, היא צריכה. והיא כסי רק מיועים אל יועים, אב אמיניה, מיועים אל יועים אפשר לפרש גם משמעות, מאותו יום עד פעם הבאה שיהיה אותו יום. מחד בשעה ב... לחד בשעה בלאיפה לו. אם היא נדרה ביום ראשון, היא שמעה מזה מיום ראשון, יש לו זמן עד יום ראשון הבא, מיום שני עד יום שני הבא. אכן כסי ביועים שמוי, שדווקא ביום השמיעה. וזה מלמד אותי שמיועים אל שלאו דווקא עד השקיעה לה ביום השמיעה, אבל 24 וארבע שעות, נדרת בשתיים בצהריים, עד למחרת בשתיים בצהריים וכן הלאה. עומר רב שמעון בן פזי, אומר רבי שבי לוי, איננה לוכי כויסו הזוג, אלא כתנקמה וכתנעי שמשנתנו, שרק ביום השמיעה. מביא הגיבור לוי סובר למעיבד כהנתנאי. הוא רצה לעשות למעיסה כהנתנאי, ולהפר נדרים גם אחרי השקיעה לפני שעברו 24 וארבע שעות. עומר לירב ללוי, אוכי עומר חביבי. כך אמר רב חייא דודי, אין הלוכה אוי סזוג, הכר גם פוסק הרן שאפורס נדור עם כל היואין ותולוי. מביאה הגימורי והרן מפרש, או ראש מפרש אחרת, שזה נכנס כאן דרך אגב, זה נושא אחר לגמרי, עניין התורס חוכם, אבל מכיוון שהזכרנו מה שרב אומר בשם רב חייא דודו, מביאים את הנהגתו של חייא בנו של רב, לרב היה דוד רב חייא, דוד כפול לא היה, ויש לו גם בן חייא ברב. בביאה הגימור למדנו בתחילת המסכת שיש מחלוקת כשחוכם עתיר. האם אפשר להתיר בחרות לחוד, מתחרט מעיקור על הנדר? או צריך דווקא פתח, למצוא פתח או לומר לו, אילו ידעת כך וכך היית נודר? מה ההבדל ביניהם שאם צריך פתח, צריך להתיישב ולחקור ולנסות פתח כזה, פתח כזה. מה שאם כן, אם, פותחים, אם אפשר להתיר בחרות, אפשר לעשות זאת מאוד בקלות. אי אפשר יותר, לא צריך יותר מדי, תשומת לב לעניין. מביאה הגימור חייה ברב, הוא סבר שמספיק חרוטה. לכן שוד ד גירה הוא בודיק. בעוד שהיה מתעסק לראות חיצים, היה בודק. אדם שבא לפניו להתיר נדרור, שואל אותו, אתה מתחרט? מתיר לו. כי ברגע שפועל סמכה רוטה, לא צריך יותר מדי לעיים בדבר. כמו כן רבי בר אבונה, יוסי וכוהים. אם הוא עמד, הוא יתר לו בעמידה, הוא ישב, יתר לו בישיבה, כמו שהזדמן לו. הוא לא צריך להתיישב, ולחקור, ולמצוא פתחים, כי הוא גם סבר שאפשר להתיר על ידי חרות אל החוד. עד כאן דף האמבוב.